5. אנחנו ממשיכים עם סדר היום שלנו, מעשה בבחורה בת 30 שגילתה שהיא חולה בסרטן והחליטה לעשות מהפך תזונתי בחייה. בעקבותיו היא גם פרסמה את הספר דיאטה סקסית משגעת, שכצפוי משגע את העולם. הנה הספר, ואיתנו ליאורה אקוקה גולדברג, מומחית לתזונה טבעית מאוזנת והעורכת המדעית של הספר. בוקר טוב. אז ספרי לי על הספר ועל הסופרת. אני מתחילה מהסופרת, וקריס קאר היא בחורה באמת שחלתה בסרטן, וכשהייתה כבר בסטייג' 4, שזה סטייג' ממש מתקדם, וכשהרפואה הקונבנציונלית כבר הרימה ידיים. זה היה סרטן... בכבד, בריאות. סרטן סופני. סופני, כן. והיא מחליטה פשוט לקחת את הבריאות בידיים, להיות מה שנקרא אסרטיבית, ולעשות את מלחמת חייה, ובתהליך הזה היא התחילה בחיפושים. אבל היא לא הייתה תזונאית, היא לא באה מרקע של תזונה. לא, היא הייתה, היא עסקה בצילום ודוגמנות, אם אני לא טועה, בתחום הזה של בידור, תעשיית הבידור. והיא בעצם מלמדת את עצמה איך לאכול בריא, הולכת, קוראת המון באינטרנט, הולכת למומחים הכי גדולים, קוראת מחקרים. והולכת למנטורים, ובתהליך הזה בעצם היא אוכלת תזונת רו פוד ושותה הרבה מיצים, והיא מגלה שהאיזון בתזונה זה החלק החשוב, ושצריך לאכול להיות צמחונים וטבעונים. כן, אבל את יודעת, היא כתבה, זה, הסופרת היא אמריקאית. כן. איך אני יודעת שזה באמת... אני בתור בן אדם ששואל שאלות, כן, אני לא כן. מקבלת את הכל כמובן כן. מאליו. איך אני יודעת שזה באמת, את יודעת, שזה לא סתם בשביל לצורכי, זה גימיק שיווקי? לא, זה לא גימיק שיווקי. קריס קאר, זה לא הספר הראשון שלה דרך אגב. הספר הראשון שלה התחיל בזה שהיא חולה בסרטן, וזה מתועד היה, זה גם עשתה טריילרים. וסרטונים על כך. היא הייתה בת 30 והיום היא כבר בת... 42. אוקיי. אז יש בדיקות שמתעדות, MRI ובדיקות, את יודעת, קצקין וכל הדברים האלה, בדיקות רגילות שבודקים. היום היא לא החלימה, דרך אגב, לחלוטין. היא בעצם היא לא חולה, היא מתפקדת כבחורה בריאה, אבל כשהיא הולכת לבדיקות פעם בשנה, המחלה שלה מה שנקרא רדומה. אז איך היא עשתה את זה בעצם? הרבה מיצים ירוקים. תוכנית שבעצם קודם כל מרחיקים את כל המזון שהוא לא טבעי, כל המזון המתועס שיש בו חומרים משמרים, שיש בו כימיקלים, כל חומרי הדברה, זאת אומרת שהכל אורגני. ובצד שני מוסיפים הרבה ירקות, הרבה נבטים, המון, כמות עצומה של מיצים שעשירה בנוגדי חמצון, ויטמינים למיניהם. היא נמנעה לגמרי מבשר? נמנעה לחלוטין. כשהמצב שלה היה כל כך קיצוני שהייתה צריכה להימנע לחלוטין מבשר, ממוצרי חלב, סוכר שהוא נאמבר 1, אנחנו יודעים שסוכר הוא ממש מגביר מחלות דלקתיות וסרטן. בכלל, היא לא אכלה שום דבר שיש בו סוכר? קודם כל נתחיל מזה שהיא הרחיקה את כל המזונות המתועסים, הסוכר הלבן, המילנים למיניהם, מה שיש בדגני בוקר, אפילו פחמימות, וצמצום ממש, צמצום של נגיד פירות, או דברים כאלה במחלה, בתקופה של ההחלמה, היא בהחלט. נתנה פה, היא נתנה פה את ממש תפריטים, לדוגמה? יש פה גם 21 ימי ניקוי לפני שמתחילים בתוכנית של דיאטה סקסית משגעת, ויש פה מתכונים מדהימים. כן. שהיא לקחה מטובי השפים בארצות הברית, של מסעדות שהן וגן, מה שנקרא מסעדות טבעוניות. כן. אז יש פה שפע של מזונות, אתה לא מרגיש שאתה נכנס לאיזה דיאטה סקפנית. אני רואה שיש פה, למשל, רטבים לפסטה, אם אני נותנת פה רוטב פסטו, רוטב מרינרה כתום אלוהי. היא בכלל משתמשת המון בדיאטה סקסית משגעת, רוטב אלוהי. זה חלק מהשפה שלה שהיא אימצה לעצמה? כן. השפה שלה הייתה, רגע, סרטן זה דבר, את יודעת, שנורא מפחיד אנשים, ובכלל, כל הנושא של מחלה. והיא אמרה, אני הולכת לעשות הפוך על הפוך. אני הולכת לקחת את זה ולעשות את זה למשהו שהוא פן, למשהו שבכלל... ליהנות מזה. לגמרי, ליהנות מזה, וגם אם אני כבר הולכת לשתות מיצים... ליהנות מהתהליך של ההחלמה, בעצם. אבל אם אני הולכת לעשות לעצמי שייק, כי אני יודעת שזה עושה לי טוב, וזה עוזר לי להרזות, וזה הופך את הגוף שלי לפחות חומצי ויותר בסיסי, זה משהו שהיא ממש הולכת, זה המצפן שלה, דרך אגב, בתוכנית. זה הסוד שלה, זאת אומרת, לבריאות, נטרול החומציות? כן. בעצם... מה שקורה זה שכל המזונות המתועסים, כל הכימיקלים, אם אנחנו לוקחים למשל, שותים הרבה משקאות עם אספרטיים, כל עוד שאתם ממתיקים מלאכותיים, יוצרים לנו בגוף תגובה חומצית. אבל את יודעת, יש היום המון, נגיד אנחנו אוכלים עוגיות שיש בהם חרובים, סירופ רימונים וכל מיני סוכר חרובים, ושזה טבעי.
טבעי לגמרי, אבל התגובה שלו עדיין היא חומצית בגוף, כי זה עבר תהליך של עיבוד, וחוץ מזה שכשיש המון המון סוכר, סוכר בגוף מתפרק בסוף ונותן תגובה חומצית בסביבה הפנימית של הנוזלים של הגוף שלנו, שזה הדם. ואנחנו, אין מה לעשות, הגוף שלנו גנטית חייב לתפקד בצורה שהיא קצת יותר בסיסית. זאת אומרת שצריך להוסיף יותר ירקות, יותר שקים, יותר מיצים, דגנים, לא דגנים, התכוונתי יותר שקדים. תגידי, יותר אבל אפשר לגדל נגיד ככה ילדים? אני רוצה לגמרי. אבל בלי בשר, בלי חלב, בלי ביצים, בלי דגים, מה אני נותנת להם לאכול ארוחת ערב? בבקשה. בשם האלוהים. זהו. צריך לעבוד קשה בשביל זה. לא, אבל זה בדיוק השאלה. ובגלל זה, זה לא מה אנחנו רק מורידים, אלא מה אנחנו מוסיפים. ובתהליך הזה, וזה בעצם מה שאני עושה עם האנשים שמגיעים אליי לייעוץ, אני חושפת אותם למגוון של חומרי גלם. אם זה טמפה, ואם זה טופו אורגני שלא עבר הנדסה גנטית, ושועית, ועדשים, והרבה ירקות שאפשר, שיש בהם מחנות מזון מדהימות. שאפשר, וגם הכל, אפשר, תהייתי פרקטית. שמנת למשל אפשר... שקדים, הנה דוגמה, שמנת שקדים. לעשות אפרדו סוס על בסיס של שמנת שקדים ואגוזים. רוטב לפסטה, מדהים. רוטב אלפרדו. לגמרי. ואני קונה את זה, יש לקנות את זה בסופר או רק במקומות... היום אפשר לקנות גם בסופר, ואני קונה אורגני, אז אני קונה מחנות טבע. זה דברים בוא נדבר פרטי, בן אדם שיש לו משפחה של 3 ילדים, עכשיו מעביר את כולם לתזונה כזאת, זה משהו שיחאב לו בכיס. זה יחאב בכיס, אבל אני אומרת תמיד שלקחת את הכסף הזה ואחר כך לבזבז אותו על תרופות, זה עניין של סדר עדיפויות, זה הרבה יותר יקר. מעבר לזה, את שדעת, את כל מה שאנחנו קונים, למשל ירקות פירות בסופרמרקט, אם משאירים את זה בחומץ סיידר תפוחים ומים, זה איכשהו מנטרל את העודף חומציות. יש כל מיני דברים שאפשר לעשות היום במטבח, כדי להפוך את זה למה שנקרא יותר זמין לאנשים. כן, וקוראים לספר דיאטה סקסית משגעת, זה באמת דיאטה? יורדים במשקל מזה? יורדים במשקל, בהחלט. כשאנחנו בעצם מורידים את כל המזונות, שהיא קוראת לזה השפע, וגם אני דרך אגב, כל המזונות שלא נועדנו לאכול, שהם עטופים, והם מעובדים, יושבים, כן. יושבים בסופרמרקט חצי שנה ושנה, זה לא מזון, זה נכון. זיוף, אני קוראת לזה זיוף. אז אנחנו צריכים להעיף את זה. תעיף את זה ויורדים במשקל כמובן. תודה ליאורה, מעניין שיהיה בהצלחה עם הדיאטה הזאת, אבל לא בטוח שהדיאטה הייתה מאשרת שתיית קפה, אבל גם קפה זה סקסי ומשגע. תלוי איזה קפה.